איך הגענו לזה? יואו, תקשיבו לאיפה זה משך אותי. אוקיי, וואו, מה זה? מי הביא את זה? מי הביא את זה? פה. שלום לכולם. מישל. מישל, מאוד, את גר בפסאמה? כן. אוקיי. ג'חר היקר, רציתי שתדע שלא כל המקסיקנים באות אליך בתלונות. הייתה מקסיקנית לפני כמה שבועות שהתלוננה עליך. אני לא הייתי מקסיקנית בחיים. לא. מקסיקנית? כן. אבל הייתה בהופעה לפני כמה שבועות, העלית סרטון, והיא רק התלוננה, שנתנה לך את הטלפון ואת גוגל טרנסלייט, והתלוננה והתלוננה. אני חושבת, תעשי את זה. מודה, מודה, אני רואה הרבה סרטונים שלך. וואי, הבנתי, ואת הראית לי משהו מקסיקני, אני לא מאמין, מה זה? יו, נאצ'וס וגואקמולי, שזה בעצם אבוקדו, ממח אבוקדו. יו, ותראו, אני לא מה, תקשייה! טוב, היום בלילה אני מפנק זוג. איזה נשמה שלי. הולכת לפיקניק היום. לא, אתה יודע, הנשמה שלי זה את אדם הזה? כן. כן? יש לך מסעדה? קייטרינג. קייטרינג של מקסיקנים? כן. יו, תקשיבי, תודה רבה, בחיים לא הכירו לי כזה. איזה מושקע זה, אני לא אוכל את זה עכשיו, כי אני לא רוצה שיהיה לרגע. אסור לשם יו, אבל תחת מישהו. תודה, תודה, תודה. אוקיי, שתם שדרו? יפנית אז עם שמן כעפר. טוב, מי שרוצה אחר כך, מי שנשאר אנחנו נותנים פה את המזון למי שרוצה, אוקיי? נשבע לך, אני לא לוקח כלום, אני הכל תורם. איך? אני תורם, אין מה, הכל אני תורם, נשמע. גם את החיית חנייה? חיית חנייה? נראה שזה עובד כפר עליי. למה, ניסית? אה? ניתן להיות פטי המאמין לכל דבר מאשר ספקן שאינו מאמין לדבר אף לא לאמת, אמר רבי נחמן.